מזל טוב. יש לכם תקציב לפעילות לעובדים, ואתם שוברים את הראש איך להיות מקוריים. עשיתם כבר את כל סדנאות הגיבוש האפשריות, מיציתם את כל הפעילויות האתגריות, ואפילו אפיתם עוגות ביחד. אז מה עושים? מה דעתכם לקחת הפסקת פרסומות? שמי אייל זייד, אני במאי טלוויזיה, ויש לי רעיון עבורכם. אני מציע לכם סדנה ייחודית לארגון שלכם, סדנת הפסקת פרסומות. זוהי סדנה חווייתית שבמהלכה אתם כותבים, מפיקים, מצלמים ועורכים סרטי פרסומת קצרים בעצמכם. המשתתפים בסדנה יעבדו בצוותים בליווי אנשי מקצוע. כל צוות יפיק בתוך זמן מוגבל סרטון פרסומת על הנושא שיבחר. מה לנו ולסרטי פרסומת, אתם שואלים? אני אסביר לכם. הסדנה מאפשרת ליצור פרסומות בכל תחום או נושא שחשוב לארגון שלכם. ערכים או מוצרים, חזון או גיבוש צוות עובדים. באמצעות העבודה על פרסומת ניתן להעביר את חזון החברה, להציג מחלקות שונות בארגון, להעצים צוותים, לפרגן ללקוחות, ובעצם לתת פוקוס לכל נושא, מוצר או רעיון שתבחרו. הסדנה מחייבת את המשתתפים לחשיבה יצירתית, שונה ומאתגרת, ולהתנסות בהעברת מסר מעניין וברור ב-30 שניות בלבד. הסדנה מאפשרת לכל אחד לבטא את עצמו באופן ייחודי, כבמאי, תסריטאי או אפילו שחקן. התהליך כולו יאפשר לאנשים להתנסות בחוויה קריאטיבית, מהנה ומגבשת, וליצור יחד סרט מדליק. ולסיום, הסרטים נשארים איתכם. אפשר לארגן הקרנה חגיגית או טקס אוסקרים. אפשר להקרין באירוע חברה, או סתם להראות לחבר'ה ביוטיוב. למי זה מתאים, אתם שואלים? למי לא? מנהלים, אנשי שיווק, אנשי מחירות, אנשי פיתוח, מורים, מהנדסים, אנשי מנהלה, מזכירות, עובדי ייצור, בקיצור, לכולם. ואם כל זה לא שכנע אתכם, תשמעו מה אומרים משתתפים בסדנה. היה חוויה ענקית, סדנה מאוד כיפית, מלא ידע. להתנסות ולהכיר משהו שהוא חדש בשבילי לגמרי. למדנו איך עושים פרסומת. רוב החומר היה לי מאוד חדש, אבל נורא מסקרן, למדתי המון דברים. מה זה אורך של 30 שניות? למה זה טוב 30 שניות? את הצילום, את העריכה. כל החוויה של לכתוב תסריט, ליצור משהו שאתה מתחיל אותו מאפס, מסוג של לעלות רעיון, ובסופו של דבר לראות את המוצר. משהו שהוא מקצועי שאני לא מכירה, וזו הייתה חוויה נהדרת. נורא קסם לי, נהניתי באמת בכל הרגע. חוויה בעיקר. כיף גדול. מומלץ לגמרי. אז אתם מוזמנים לצאת מהקופסה ולקחת הפסקת פרסומות.